שלכם, אני רוצה לשמוע אתכם איך אתם אומרים את זה. כפיר, בוא תגיד לי. מה שאתה צריך להגיד. קוראים לי כפיר, אני 7.5, בא מאורנית, אמא שלי יכולה בטרה של נפוצה, והחלום שלי שתבוא. משמן מושקי. יאללה, נקסט, ג'ינג'י. אני בן 13, אני בא מחדרה, אבא שלי חולה בטרשת נפוצה, והחלום שלי שהוא יבריא. קוראים לי מיכאל, אני בן 15, אני בא מנתניה, אבא שלי חולה בטרשת נפוצה, והחלום שלי הוא שבא של יבריא. קוראים לי מורן, אני בת 14, אני באה מהיישוב רעות. אמא שלי חולה בטרשת נפוצה, והחלום שלי הוא שמצבה לא יידרדר. רגע, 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 רגע. אורי, רגע, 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 רגע. תקשיבו לי, שאף אחד לא יסמוך על השני שכולם ישירו מלא. שקלים כוחותיך לתפוס בכוחם מרחוק. שקלים כוחותיך לא באתי לדן שילון בשביל הקטע של גיוס כספים, כי לא רציתי להיות בפורום כזה. אני לא באה לאנשים ואני אומרת, תשמעו, אני מסכנה. אני לא חושבת שאנחנו באים ואומרים, אנחנו מסכנים. אנחנו מייצגים משהו. עוד 4 שעות אנחנו יוצאים למסע גיוס כספים בברלין. זה אח שלי אופרי. אנשים לא ממש יודעים מה זה טרשת נפוצה, אז בקושי יש תרומות והאגודה שעוזרת לנו מת להיסגר. היה ערב התרמה בארץ וגם הופעה אצל דן שילון, אבל לא יצא מזה הרבה. אז זהו, המשימה הבאה שלנו זה ברלין. תגיד שלום, זה אבא שלי, תכירו. מה זה כולם מצבנים על הבוקר? מה זה הדיקי הזה על הבוקר? הנה מאמי, אמא תעשי שלום. שלום. אמא הולכת להיות הנהגת שלנו להיום. לא שלום, להתראות. שלום ולהתראות. עדיין לא להתראות, היא באה איתנו לשדה תעופה, גם אתה. הכל קרה לפני שנתיים, והיה בוקר תעמים. יש לי בת 10.5, החלטתי שאני אתן עוד שיר. לראות את אמא שלי שאני שר גם, קשה לי להסתכל על העיניים שאני שר אותו. קשה לי לראות אותה, כי אני יודעת שזה מזכיר לה דברים שזה מזכיר לי בדיוק אותה מידה. הזכות שלי זה שאם יכולה זה לתת את השינוי, אני יכול מאלה שכן יכולים להביא את השינוי. זה אתגר בחיים שלי שאני הצבתי לעצמי. זה באיזשהו מקום, זה הסיכוי האחרון שלי, הרגע הגורלי. ומבחינת האגודה, מבחינה אחד מהדברים שחשובים לי באמת בחיים. זה באיזשהו מקום, זה המבחן שלי. לשווק, לפרסם, להיות שגרירים, זה זכות, זה זכות שאני שמחה שנפל בחלקה. אני חושבת שהם יצאו מאוד מורווחים בקטע הזה. תראה, בקו בשמיים, תסתכלו. נמל תעופה, בן גוריון, אנחנו בדרך. אני חושבת שיותר קשה לי לתקשר עם אנשים. יותר קשה לי לראות אנשים מוגבלים, יותר קשה לי לראות שמישהו פוגע במישהו אחר. אני אף פעם לא הבנתי איך זה אצל אחרים לא ככה, ואז עד שהבנתי שהכל בגלל שיש לי את זה בבית. שלום סבתא סבא, שלום להורים. שער 2. אנחנו בנמל תעופה, זה פחד. הנה אלון. הנה דני, דני תעשי שלום למצלמה. שלום. רינה מאי.
כשבן אדם על כיסא גלגלים הוא כבר לא, הוא כבר לא כל כך יכול להבדיל מה טוב לו ומה לא. לחשוב שהילדים שלך נוסעים לחול בגללך, כאילו, כשאתה על כיסא גלגלים אז הכל נראה בגללך. הוא תמיד יחשוב שאני הגעתי לכל המצב הזה בגללו. גם אני לא הייתי רוצה שתהיה לי איזושהי מחלה שכל החיים של אבא שלי השתנו רק בגלל המחלה שלי. מה זה עליו? שרואים את הילדים הולכים. אפילו אם אתה יודע שהם באים בחזרה, מתרגש. ושיבואו גם עם צ'קים, עם כיסוי. תסתכל כאילו, אנחנו, יענו, ילדים ישראל צריכים לנסוע לחו"ל בשביל לאסוף תרומות לאגודה שנמצאת בישראל. שזה נורא נורא אבסורדי, ועוד לגרמניה, מדינה שאנחנו לא מבקשרים, כאילו אז לא היה כל כך איזה. זה נורא אבסורדי וזה נורא מעציב אותי המצב הזה. אבל זה מה שצריך לעשות בשביל שהאגודה יהיה יותר טוב. אם זה המחיר שדרוש, זה המחיר שדרוש. אין שום טעם, אין שום טעם שתצלמו כל הזמן פה. אנחנו... לאגודה למחלת הרשת נפוצה, ספרו לכם על זה. בגרמניה אנחנו נאסוף תרומות. יש לנו הופעה כאילו של שני שירים שעשינו. בקום לפני, תגביר את הקום. שמונה, בכמה חודשים, אבל בגדול אני אמרו לי לומר שאני בן 7.5. כמה זמן אתם עוסקים בתחום הזה כבר? אנחנו לא עוסקים בתחום. בסדר, כאילו אתם מפה. אנחנו התחלתם בר בישראל או ישר באתם בתחום? התחלנו, אנחנו התחלנו... הופענו בטלוויזיה הישראלית. המטרה שלנו זה באמת להציל את האגודה, כי אחרת היא תיסגר בארץ, ואנחנו צריכים את התרומות של האנשים. אולי כדאי שמישהו מהאורחים שלנו יסביר במה מדובר. זה כמו שיש לכם חוט חשמל, ויש בו, והוא נחתך, אז יש קצר. יש קצר, נכון? לא, אין חשמל. אותו דבר, כל הגוף שלנו יש עצבים, נכון? כשיש נתקים בעצבים, זה קורה בדיוק כמו בחוט חשמלי. לאה. אני רוצה להגיד את השם שלך. לאה מושינסקי. לאה, מאיפה? My name is Lea Mushinsky. My father was sick in the MS. מאיזה עיר את? I'm from קדומים. תסבירי איפה זה קדומים ומה זה. לא רוצה את מתבייש לה, אני לא אסביר. היא עולה. איפה היה פה? איפה היה פה? וזה כפיר או שפיץ, מאיפה אתה גר? אורנית. באורנית, שזה גם יישוב, נכון? ויש לו אח בשם? רועי. רועי, ולאמא שלו יש את הרשת, נכון? ובאיזה כיתה אתה? ב'. והוא בכיתה ב'. טריינג קלאס, אתה? טן גרייד. קוראים את השם. אוקיי, my name is Moran. I'm in a 10th grade. My dad have MS. I'm for Khadera. Maar soms wordt dat ook minder. Mensen die multiple sclerose hebben, komen vaak in een rolstoel. Lasset, et shekarem lasset o,
ציפיתי ליותר כזה. קודם כל, בכלל, אני וליטל ציפינו שיהיה כזה במה, וכולם ישבו כזה, סתם הכניס לנו איזה כיתה. אף אחד מהילדים האלה לא יתרום לנו איזה משהו. עכשיו, הילדים האלה, אני יודעת שאצלנו בבית ספר זה היה לפחות ככה. הם יחזרו הביתה, אולי ישמעו קצת את הדיסק, הביאו להם, אני יודעת מה. וזהו, מה יש להם יותר מזה לעשות? זה לא נוגע אליהם הדבר הזה, זה לא אמור לעניין אותם. בואי נגיד שאת צודקת, זה לא נכון. את עומדת על במה, הקהל אותך לא מעניין. את עומדת שם. אותי לא מעניין מי הקהל. למה היה יחס מיצור? לא היה אכפת להם, היה רק שיש משלחת מחו"ל, לא היה אכפת להם. היה להם מאוד אכפת. מהמחלה שלנו וכל הדברים. לא נכון, הם שאלו עוד הרבה, והם ממשיכים לדבר על זה עכשיו. למה את מרגישה ככה? בגלל זה, אני יודעת שאתה צודק, נכון, פעם באני. אני לא אסתכל על זה מבחינת מה היחס של זה, אני אסתכל רק בזה שאני חייבת לשיר ואני חייבת להיראות הכי במיטבית. רואים שאנחנו על כיסא גלגלים, עבר אירוע מוחי. הוא מרגיש חוסר אונים, הוא לא יכול לעשות מה שהוא יכול לעשות פעם. באנו, נכנסנו לכיתה, את יכולה לדבר עם ילדים, זאת אומרת, לא היה את השואו אוף של שהכינו זה, ועדיין נרגש כאילו שאת צריכה... אני יודעת, אבל תקשיב. אותי הכינו בתור המשלחת, צריכה להתנהג יפה, את צריכה לדעת איך לאכול. אשכרה למדתי איך לאכול, למה אני, כאילו, בגלל שאבא שלי הרי, אז יש לו בעיה בעד ימין, אז הוא אוכל כאילו הפוך עם הזה. אז אני למדתי מאבא שלי, כאילו, כל החיים שלי לאכול הפוך. אז אני אשכרה ישבתי שעות ולמדתי לאכול את זה ככה, בשביל שלא יראה, כאילו, שזה, כי למדתי דברים, כאילו, את הדברים הקטנים. את הדברים הקטנים בשביל שאנחנו נהיה, כי הכל יענו, יסתכלו עלינו והכל משלחת, ככה ג'יני נכינה אותה. ואז כשאנחנו באים בצורה כזאת... זה היה לתרוץ לתת במלוא את זה. כן, זהו. אני מגעגעת עכשיו לאמא שלי ולאבא שלי. אנחנו בשייט מעל תעלות מה אני אעשה? אתה מקרוב כל נמצא את המזוודה, אחרי כך תיזהר. תכף. זה בודיס? לא, זה עכשיו. לא, זה חדר. ג'נין, חכי, צריך למצוא כרטיס. צריך למצוא כרטיס בינתיים. אני צריך להבין הכול, אני לא יודע. הכרטיס שלך מה זה? אוי, זה בחדר. אתה מתחת למנורה, זוכרת? זה בחדר, זה בחדר. מה את מתביישת, תגידי, זה קורה לכולם. מה מעניין אותם שאני לא מוצאת את הכרטיס שלי? הנה, כולם מסתכלים עליי עכשיו. תראה, תראה אותם. הוא עוד יבוא לבקש ממני חתימות. לא, אין חתימות אחרי. 51? זה שם. עבוד 15? תן לה, תן לה, נו, מה אני אעשה שהם סידרו את החדר? מה הם עשו איתו? גארבג'. אבל הם גם זרקו את זה מפה. זה טיקט סו דה פליי. אה, זה מפה. רגע, אולי בכלל נמצא את הכרטיס. בואי תמוד. לא, זה גאביץ'. אה, גאביץ'. רגע, רגע, זה היה בזבל? גימי דה פינגר. גימי דה פינגר. דרך לשדה התעופה בהולנד בשביל לתפוס טיסה לברלין. מפחיד אותי לחשוב מה הלאה, כאילו. הצד הכי חזק שאני מפחדת זה שאבא שלי התייאש לגמרי. ויש מקרים כאלה. ויש במחלה הזאת מוות, לא מוות טבעי. יש אנשים שמתייאשים עד כדי כך שהם מתאבדים, וזה הדבר שהכי מפחיד אותי, זה שאבא שלי התייאש. הסבירו לי כמה שהמטרה חשובה, וכל ה... ושלא משנה, המטרה מקדשת האמצעים. זה כל מה שאנחנו צריכים לקחת את זה מהגרמנים, ואין בישראל אנשים שיתרמו, אבל זה מה שיגרום לאגודה לא להיסגר. תודה.
עכשיו אנחנו במעלית, במלון בגרמניה. חבר'ה, לחדרים נשמע לי בלגן עכשיו. אתה בא לי 91, זה 131. נכנסתי לחדר של מישהו אחר. הקטע שהכי כואב זה שאבא מרגיש שהוא תלוי בי וש... זאת אומרת, כל הרגשות אשמה שלו זה הדבר שהכי פוגע בי. זאת אומרת, שהוא חושב שאני סובלת בגללו. וש... כן, הרגעים שאני עוזרת לו לשכב במיטה ושמתחיל כביכול לבלבל לי את המוח שכמה שהוא מצטער שאין לי אבא בריא, שהוא מצטער שהוא לא בריא, שהוא לא יכול לתת לי מה שאבא אחר יכול לתת לי. אני ואבא שלי לא פשוט מסתדרים. ככל שבטוח שאני מדבר, הוא יותר ויותר משתנה. אז ברור שזה, ואז אני פחות ופחות מסתדרת איתו. אז זהו. אבל אני חושבת שאם פתאום בבומרנג היה נוחת עליי איזושהי משוויתי בכיסא גלגלים, אז אולי גם הייתי יותר עצבנית על הסביבה, מנסה להאשים משהו, מישהו. אצל אמא שלי זה ככה, נגיד רוצים לעזור לו והכל, אז תעזבו אותי, אני לא רוצה עזרה וזה. אני אומרת לה פשוט שלא הייתי רוצה שום אבא אחר, כי זה נכון. כאילו, אז אולי זה קצת יותר קשה, אבל די ברור לי ש... כאילו, המחלה הזאת היא באמת קשה, אבל... זאת אומרת, היא עושה גם אותי וגם את אבא שלי, וגם את כל המשפחה שמסביב, הרבה יותר רגישה. כשאת מסתכלת על ההורים שלך, והם לא... הם לא בריאים כמו כל ההורים, הם לאט לאט מדרדרים, ואת לא רואה את המצב משתפר, את כל הזמן רואה אותו מדרדר. כשאת מבוגרת יותר, את יכולה לתת יותר את ה... לתת לאמא שלך ללכת, או לאבא שלך ללכת לעולמו, מאשר בגיל צעיר, שאת יותר זקוקה להורים שלך. עושים חזרה מאוד קצרה, תקשיבו רק דבר אחד קטן. אתם כבר מדקלמים את זה, אתם יודעים את זה בעל פה. בבית הספר היהודי, שהיו כאלה שכן אמרו והיו כאלה שלא אמרו, אלא עשו את זה. בהתחלה, כשראיתי את השיר, את הלחלום, נורא הייתי נגדו, כי זה שיר נורא פסימי. והיה לי נורא קשה בהתחלה איתו. השיר אומר שכאילו לחלום גם אם אין שום סיכוי. וכשאתה חושב על השיר את זה לאבא שלך, זה נשמע נורא מזעזע. כאילו להגיד שאין שום סיכוי. מי שהביא לנו את השיר הזה, אז זה הרבה יותר מבין ממני מבחינה מקצועית. המטרה היא בעקרון לעזור לאבא שלי. אז אם הם אומרים שזה יעזור, והם יותר מבינים ממני. אז אני אעשה את זה. מעבר לקטע של להעביר לגרמנים איזשהו מסר, הדבר העיקרי שאנחנו הולכים אליו ולעשות זה לתת איזה זעזוע, אם זה בעם הישראלי שיראה כאילו העם היהודי, העם המאוחד, בעצם אף אחד לא מוכן לתת שקל בשביל האגודה שבעצם תיסגר. אני אענה לו על משהו שאל אותי. נראה לי שאני אגיד לו, Hello, Mr. President, nice to meet you. Nice to meet you. Hello. Many greetings to your president. I speak Hebrew. You do? Wow. And Neo Efotah.
אני גם אוהבת. I don't know more. I'm coming from קדימה. I'm coming from ראשון לציון. From? ראשון לציון. אני אוהב אותה. תודה. My name is Sarah. And yours? She don't all the time cry. She doesn't say. A woman in this valley. Who had the cheeseburgers? Who had a hamburger? Hamburger, cheeseburger, going once, going twice, sold to the man in orange. Good appetite, young man. Is my hair okay? דיברנו על זה 80 שנה, אנחנו מבקש ממנו סליחה. כי זה לא קשור שזה מיכאל, זה פשוט בגלל שזה בן אדם ואנחנו נראינו עליו על חברה שלו. נכון. וזה מגיל הלאה. נכון, אנחנו מבקש ממנו עליו סליחה אחרי שנקום. ואתה שמעון שלך והכל יהיה בסדר. אנחנו מאוד מסלוסה. הולך ברד עלינו. תזכירו מתי אירוע התרמה? ב-6 בערך. בוא נגיד ששעה וחצי ייקח לשלושתנו להתארגן. 4:30. 4. 5:21. לא חשבתי מה יקרה אם זה לא יצליח. זה חייב להצליח. לחץ. שלא יקפה שלה, משהו כזה. יש לי איזו ציפייה שמישהו יעלה ויגיד, אני תורם ככה וככה סכום, סכום שיוכל לעצמי לפחות האגודה. כאילו, תמיד הייתה תקווה ברלין. ויש לי איזה פחד שגם זה יתפקשש, ואין עוד משהו עכשיו. ואם זה יתפקשש, אז מה? אז האגודה תסגר. כן. מה, למה לא אמרת לי? כאילו, אין לי שום כעס על אנשים. הכעס העיקרי הוא על המצב. יש הרבה בעיות בעולם, ובין הבעיות האלה יש גם את העניין של המחלות. אז יש את הסרטן, ויש את האיידס, ויש את התסמונת דאון, ואת האוטיסטים, ואת העיוורים, ואת החירשים, שזה דברים מזעזעים. ואז אתה שומע את הרשת נפוצה שזה כולה אנשים על כיסא גלגלים. וזה לא כזה נורא. זה מין תסכול כזה שכאילו, אתה מבין מצד אחד למה לא תורמים לך, אבל אתה צריך שיתרמו. שתישאר צעיר לנצח. חשבנו שהמקום היה גדול יותר, שיהיו יותר אנשים, שנופיע על במה. אבל כמו שחשבנו שנוכל למנוע מהאגודה להיסגר, גם אחרי המסע הזה, כנראה שנצטרך להמשיך להילחם. שתמיד תהיה חזק, אל תשחק את המשחק. שתישאר צעיר.